אפשר? בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. אנחנו ממשיכים מאיפה שהפסקנו אתמול, ואמרנו שנדבר במעלת המחזיר בתשובה, שזוהי העבודה שוודאי בזכותה אדם זוכה לחיי העולם הבא. בזוהר הקדוש פרשת תרומה, בחלק ב' דף קוף קף ח', פתח רבי שמעון ברשע ואמר, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לבו, תקחו את תרומתי. ויקחו לי, אומר רבי שמעון, אני מתרגם את זה כבר מארמית, מי שצריך להשתדל במצווה ולהשתדל בקדוש ברוך הוא, צריך שלא ישתדל בו ברקנות ובחינם, אלא צריך לו לאדם להשתמש בו כראוי, כפי חילו, כפי יכולתו וממונו. והעמדנו את הדברים בכמה מקומות שראוי לאדם להשתדל בקדוש ברוך הוא מאוד. מי שרוצה לזכות בקדוש ברוך הוא, שיהיה ההשתדלות שלו בקדוש ברוך הוא אז צריך שזה יהיה ההשתדלות הזאת כמו שנבהר עכשיו. מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי, שאדם צריך להוציא כסף כפי חילו, כפי יכולתו, ולא לעשות בחינם כשהוא עושה מצוות, אז הוא אומר, ואם תאמר הרי כתוב בישעיה, לכו שברו ויאכלו, ולכו שברו בלא כסף ובלא מחיר יין וחלב, וזה כתוב בלי כסף. זה ההשתדלות בקדוש ברוך הוא. כשאתה משתדל בקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך לשלם כסף. אתה רוצה ללמוד, תלמד, אתה רוצה לעשות מצוות, תעשה, זה לא עולה כסף. אבל ההשתדלות של התורה, כל מי שרוצה לזכות בה, ההשתדלות בקדוש ברוך הוא לדעת אותו, כל מי שרוצה לזכות בו, זה בלי כסף, בלי שכר. אבל להשתדל בקדוש ברוך הוא בדברים שהם תלויים במעשה, שצריך לעשות מעשים, אסור לעשות אותם בחינם וברקנות. כיוון שהוא לא זוכה באותו מעשה כלל למשוך עליו רוח של קדושה, אלא בשכר שלם. בספר הכישופים שלימד השמדי מלך השדים לשלמה המלך, כתוב, כל מי שרוצה להשתדל להעביר ממנו את רוח הטומאה ולכפות את הרוח האחרת,
המעשה שהוא רוצה להשתדל בו צריך לקנותו בשכר מלא בכל מה שיבקשו ממנו, בין הרבה בין מעט, משום שרוח הטומאה מזדמנת תמיד בחינם ועל דבר ריקן, והיא מזדמנת בלא שכר ואונסת לבני האדם לשרות עליהם ומפתה להם לדור עמהם בכמה פיתויים, בכמה דרכים היא מסתה אותם כדי לשוות את הדיור שלה עמהם. אבל רוח הקודש, אם אדם רוצה לזכות לה, לא כך היא, אלא בשכר שלם ובהשתדלות רבה מאוד ובהתהרות של עצמו וגופו ובהתהרות של המשכן שלו, המקום שבו הוא דר, וגם לטהר את הרצון של הלב והנפש. והלוואי שיוכל אדם לרווח לעצמו כדי שיהיה מקום ראוי שתשרה שכינה עליו, אם הוא יעשה את מעשיו בשכר שלם, כמו שכתוב, אהבת את השם בכל מאודיך, בכל ממונך, גם בכל נפשך וגם בכל לבביך. כל זה נאמר פה. אז אם אדם יפנה מקום, איך אמר לבן? פיניתי הבית מעבודה זרה כדי שאתה תוכל להיכנס דמשק. אז אם אדם ישתדל בשכר שלם, בהשתדלות רבה מאוד, בהתאר את גופו ואת משכנו ואת ליבו ואת נפשו, ויוכל לרווח מקום כדי שהשכינה תשרה בו, וילך כמובן עם כל מה שאמרנו, ילך בדרך ישר ולא יסטה לימין ולשמאל, אז יוכל לשוות מדור לשכינה שתשרה בו. ואם לאו, יסתלק ממנו ויתרחק ממנו ולא יוכל לרווח לו כמו שהיה קודם. ועל זה כתוב, ייקחו לתרומה מאת כל איש, מאותו אחד שנקרא איש, שמתגבר על יצרו, וכל מי שמתגבר על יצרו נקרא איש. בסדר, עד פה הבנתם? איך אדם יכול לזכות שתשרה עליו רוח הקודש? הבנתם? זה רק בדברי קדושה? שלא צריך הנחה? כן, בדברים שהם תלויים במעשה. מה שצריך שלם? בין אדם ועבד. בין רב, בין מעט. כמה תנאים היו לנו? כמה שאתה רוצה. לתקן את גופו, משכנו, לעבוד את השם בהשתדלות מרבית, בשכר שלם, בלב טהור, לפנות מקום לקדוש ברוך הוא שישרה בו. ואז יכול לשרות בו רוח הקודש, רוח טהרה, רוח של סייעתא דשמיא. אבל זה בתנאי גם שהוא הולך ישר בכל מעשיו ולא סוטה ימינה ושמאלה. אבל אם לא, אז מתרחק ממנו הקדוש ברוך הוא ולא אוכל לחזור לאותו מצב כמו שהיה לו בהתחלה. מה שלמדנו עכשיו, שהטומאה מזדמנת בחינם. אבל בחירה צריכה להיות שווה. למה זה בנוי ככה? מה בנוי? מה בנוי?
העולם בנוי בצורה כזאת, כזאת העולם. מה בנוי? לא מבין מה בנוי. להיות עני זה הכי קל, להיות עשיר זה הכי קשה. להיות עני זה לא לעשות כלום, זה בחינם. ולהיות עשיר זה להשתדל ולהתאמץ ולרוץ וזה וזה וזה. אז בדיוק אותו דבר. תומעה שורה בחינם, לא צריך להתאמץ. עצם זה שאתה לא עובד על קדושה, שורה עליך תומעה. הבחירה היא שווה. עוד פעם, הבחירה היא שווה. להיות עני אני לא צריך לעבוד, להיות עשיר אני צריך לעבוד. הוא שאמרתי, הבחירה שווה, ההשתדלות שונה. הבחירה היא שווה. תרצה ללכת לפה, תרצה ללכת לפה, אתה יכול לצאת לדרך. התנאים משתנים. אחד רוצה דירה, חדר, אחד, אחד, שתיים, אחד, חמישה חדרים, אחד, שתי קומות, אחד רוצה בניין, אחד רוצה עיר. כל אחד יכול לבחור מה שרוצה, הבחירה היא לא בעיה. ההשתדלות מאותו רגע שבחרת היא שונה. אחד רוצה לנסוע לטבריה, ואחד רוצה לנסוע לשוויץ. הבחירה, שניהם נוסעים, כל אחד נוסע לאן שהוא רוצה. זה כמובן כרוך בהוצאות מרובות, זה בפחות. אבל הבחירה היא שווה. אז למדנו איך אפשר שאדם יזכה, ואדם כזה נקרא איש, והקדוש ברוך הוא רוצה שידבנו ליבו. מה זה ידבנו ליבו? שאדם ינדב את ליבו בשביל הקדוש ברוך הוא, לא רק בממון, בנתינה וכו', אלא שהלב שלו יהיה פנוי לקדוש ברוך הוא בלבד, כמו שלמדנו אתמול. עכשיו נשאלת השאלה, איך אנחנו יודעים שהבן אדם הזה שורה בו רוח הקודש, או סייעתא דשמיא, או דברים סביב זה, לאו דווקא רוח הקודש במושג של ידיעות וכאלה דברים. מאיפה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רצונו באיש הזה, ושהוא משווה את מדורו בו, כביכול שהשם דר בו, דהיינו שהשכינה דרה בו? איך נדע? איך נדע מי זה האיש? אומר, כשאנו רואים שרצונו של אותו האיש לרדוף ולהשתדל אחרי הקדוש ברוך הוא בלב ונפש וברצון, ודאי שם אנחנו יודעים ששורה בו השכינה. זאת אומרת, אדם שהוא רץ ורודף ומשתדל אחרי הקדוש ברוך הוא בלב ונפש וברצון כל הזמן, זה עניינו ועיסוקו, ודאי אנחנו יודעים ששם שורה בו השכינה. ואז מה אומר רבי שמעון? ואז אנחנו צריכים לקנות את אותו אדם בכסף שלם. זאת אומרת, להשקיע באדם הזה כל מה שנצרך כדי להיות במחיצתו. למה? להתחבר איתו וללמוד ממנו. ועל זה אמרו הראשונים, וקנה לך חבר. איזה חבר? כזה חבר. ובכסף שלם צריך לקנות לו. למה? כדי לזכות בשכינה שמצויה בו. חכמים אמרו, יקרב לדהנה ואידהן. מי שנקרב לשמן נשמן. טבעו של השמן שהוא מתפשט. אז אם אתה מתקרב לשמן, אז ודאי שהוא יתפשט אליך גם. אז מי שקרוב לשמן, אז הוא נשמן. אז אם הוא מתקרב לאדם כזה, ויש בו שכינה, יש לו סיעתא דשמיא, הוא נדבק בו, אז ממילא הוא נהנה וזוכה דרכו.
עד כאן אומר רבי שמעון, מה צריך אדם לקנות לו כדי לזכות בשכינה. אז אם אדם רוצה לזכות בשכינה, צריך לרדוף אחרי אנשים כאלה שיש בהם מן המעשים האלה כדי שיזכה. ומה שצריך לשלם בעבור זה, ישלם בשכר שלם, כי הוא מרוויח בזה את השכינה. כמו כן אומר, ממשיך עכשיו רבי שמעון, אותו זכאי שדיברנו עליו, צריך הוא לרדוף אחרי החוטאים ולקנות אותם בשכר שלם, כדי להעביר מהם את הזוהמה שהזדמנה עליהם בחינם, ועל ידי זה הוא כופה את הסיטרה אחרה. יש צד הקדושה, יש צד התומה. צד התומה זה נקרא סיטרה אחרה. מה זה סיטרה אחרה? צד האחר, שזה הצד האחר לצד הקדושה. אז כשהוא רודף אחרי החוטאים וקונה אותם בשכר שלם ומעביר מהם את הזוהמה, הוא כופה את הסיטרה אחרה. מה זה כופה? כמו ששם כלי וכופה, כופה את הכלי, ואז אי אפשר שמי שנמצא מתחת יוכל להתרומם. ככה הוא כופה את הסיטרה אחרה, והוא עושה את הנפש של הרשע, כמו שכתוב אצל אברהם, את הנפש אשר עשו בחרן. אז הוא עושה נפשות, ואז נחשב לו שהוא ברא את האדם, נחשב לו שהוא ברא את החוטא הזה בריאה חדשה. וזהו השבח שמתעלה בו הקדוש ברוך הוא יותר מכל שבח אחר. וההתעלות היותרת מכל ההתעלויות שהקדוש ברוך הוא מתעלה. מה הטעם? משום שהוא גורם לכפות את הסיטרה אחרה. אתם יודעים מה זה לכפות את הסיטרה אחרה? אתם מבינים בכלל מדברים? זה הסמך מהם בכל חילותיו להיכנס לתוך מקום שהם נמצאים שם ולצוד נשמות ולהוציא אותם החוצה. אז אתם חושבים שזה כאילו מחזיר בתשובה, זה כאילו שכנע איזה מישהו וזה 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 וזה, הוא יודע לדבר, הוא אמר ככה וזה ככה. זה יותר מלהיכנס לכפר ערבי לחלץ בת ישראל שנמצאת שם. אין שיעור. למה? כשיצאת גמרת. פה הסיטרה אחרה וחילותיו מחפשים את הבן אדם הזה בנרות. למה? הוא שודד להם נשמות שהם השקיעו בהם. ופעם הרב שלי זכר צדיק לברכה אמר, אתה צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד, למה הוא בכבודו ועצמו מחפש אותך. מה? הוא לא היה נותן לי ללכת לשטחים או מקומות כאלה, לא היה מרשה לי. מה הכוונה בשכר שלם? בתשלום מלא, מה שצריך לשלם. לדוגמה, מיליונים של דיסקים לחלק בחינם, לחלק ציציות בחינם, לתת להם כל מה שצריך, לשלם, לשלם מה שצריך לשלם, העיקר שיחזרו בתשובה, להוציא הוצאות, לקנות אותם, להביא אותם בכל מחיר. מבחינתם, אם הם מקבלים את המצווה בחינם, זה לא מה שאמר
בשביל ההתחלה זה טוב מאוד. ועליו יש לסייד נשמן שהסדרה אחלה לא יבוא, מצד שני יש לך עזרה. בסדר. בקיצור, וזה השבח, אתם רואים רק את הצד היפה, כאילו, את התוצאות. אבל עד לתוצאות, כמה בעיות וצרות ויסורים אנחנו עוברים בדרך, זה אף אחד לא רואה. אנחנו גם לא מדברים מזה, כאילו, זה עבודה יומית אצלנו, זה להתמודד כל יום עם בעיות חדשות שאנשים אחרים האלה הם רק מה שאנחנו עוברים בשבוע היו מתמוטטים טוטלית. אבל אמרנו שזה השבח הגדול שהקדוש ברוך הוא מתעלה בו יותר מכל שבח אחר, וזו התעלות היתרה מהכל. מה הטעם? בגין שהוא קופה לסיטרה אחרה, והקדוש ברוך הוא מתעלה וכבודו מתעלה בעולם. ועל זה כתוב באהרון, ורבים השיב מעוון. זה המעלה הכי גדולה, ורבים השיב מעוון. וזה כתוב באהרון הכהן, וכתוב בריתי הייתה איתו. אז מי שמשיב אנשים בתשובה, הקדוש ברוך הוא אומר בריתי הייתה איתו. כן, לא כמו פנחס עד הסוף, אבל כמו פנחס, כמו אברהם, כמו אהרון, כמו כל אלה שעשו כן. כל מי שאוחז, בואו ראה, כל מי שאוחז בידו של חוטה ומשתדל בו שיעזוב את דרכו הרעה, משתדל, לא מצליח עוד, הוא מתעלה בשלושה עילויים, מה שלא מתעלה שום אדם אחר בעולם. אחד, הוא גורם לכפות את הסיטרה האחרה, שזה דבר שלא כל אדם יכול ומסוגל. הוא גורם שיתעלה הקדוש ברוך הוא בכבודו. אתם יודעים מה זה לגרום לקדוש ברוך הוא שיתעלה בכבודו? והוא גורם לקיים את כל העולם כולו בקיומו, עליונים ותחתונים. זאת אומרת העולם עומד עליו. ועל אדם כזה כתוב בריתי הייתה איתו החיים והשלום, זוכה לראות בנים לבניו, זוכה בעולם הזה וזוכה לעולם הבא, מה שדיברנו. כל המלאכים של הדינים לא יכולים לדון אותו בעולם הזה. כל מלאכי הדינים לא יכולים לדון אותו בעולם הזה. מי לא רוצה דבר כזה? ובעולם העליון הוא עולה ב-12 שערים ואין מי שימחה בידו. ועל זה כתוב גיבור בארץ יהיה זרעו, דור ישרים יבורך, הון ועושר בביתו, בצדקתו עומדת לעד, זרח בחושך אור לישרים וכו'. אז עד פה אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה זה ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו. אם אדם נודב את ליבו, הכל הקדוש ברוך הוא, כמו שתיארנו בהתחלה, אז הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו עליו. אמרנו ועבודתו, ואנחנו צריכים לקנות אדם כזה בשכר שלם, להתדבק בו כדי לזכות
בשכינה השרויה בו או בסייעתא דשמיא. והוא בעצמו צריך לדאוג לרוץ אחרי החוטאים להשיבם בכל מחיר, כמו שתיארנו ואמרנו מה מעלה. מה קורה כל יום בנפילת אפיים? כתוב בהמשך, בשעת נפילת אפיים, שזה שעת הזיווג העליון, קודש בריך ושכינתה, שזה השיא של התפילה, מה? בסדר. בתפילת 18 כשמסיימים אומרים נפילת אפיים, באותה שעה זה עת השימוש, ואדם צריך להתבייש מלפני קונו באותה שעה, כן, אנחנו מסתירים את הפנים שלנו, ולחסות את פניו בבושה רבה, ולכלול את נפשו באותו שימוש של נפשין, של ההתחברות הזאת שנעשית למעלה. ואז יוצא כרוז בשמיים ואומר, עילאין ותתאין, עליונים ותחתונים, העידו עדות, מי הוא זה שעושה נפשות ומזכה את החוטאים? ההוא שכתר המלכות על ראשו, ההוא שראוי לעלות עכשיו לפני קודש בריך הוא ושכינתה, שהרי המלך והשכינה שואלים עליו באותה עת. מזדמנים שני עדים הנקראים עיני השם, זה שני מלאכים שהם נקראים עיני השם, שהם משוטטים בכל העולם והם קיימים מאחורי הפרגוד, והם מעידים את העדות הזו ואומרים, הרינו מעידים על פלוני בן פלוני שהוא מזכה את הרבים, מחזיר בתשובה. הרי אנחנו מעידים, אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי אומר בסוגריים עכשיו, אומרים על פלוני בן פלוני, זכאי חלקו של אבא שלו, שנזכר בגללו, לטוב. מה? הוא החזיר את עצמו בתשובה, לא מחזיר את התשובה. מדובר במי שמחזיר, לא במי שעוזר. לא משנה, לא משנה להם לחזור כל בוקר על השם שלך? לא משעמם לך לחזור כל פעם נפילת אפיים? לא משעמם כל פעם לקדוש ברוך הוא לתת מזון לכל העולם כולו? אז הוא אומר, ומעידים על פלוני בר פלוני וזכאי חלקו של אביו שנזכר בגינו לטוב, ואומרים, זהו שעושה נפשות למטה, נפשות החייבים שהיו מהסטרה האחרה. ואז מתייקר כבודו של הקדוש ברוך הוא בשמחה שלמה. באותה שעה מזדמן ממונה אחד שהוא הגזבר על הדיוקנאות של הצדיקים, ורומז הקדוש ברוך הוא לאותו ממונה, הוא מביא את דיוקנו של אותו אדם שמחזיר בתשובה ומעמיד אותו
לפני הקדוש ברוך הוא והשכינה, ואומר רבי שמעון בר יוחאי, מעיד אני עליי שמיים וארץ, שבאותה שעה מוסרים לאותו דיוקן של אותו צדיק 70 מפתחות שכל גנזי הקדוש ברוך הוא בהם. ואז הקדוש ברוך הוא מברך לאותו דיוקן בכל הברכות שברך לאברהם כשעשה גם הוא נפשות חייבים חוטים, והקדוש ברוך הוא רומז לארבע מחנות עליונים של מלאכים ונוטלים את ההוא דיוקן והולכים עמו, והוא עולה ל-70 עולמות גנוזים שלא זוכה בהם שום אדם אחר חוץ מאותם שהם גנוזים לאותם שעושים בעלי תשובה. ואם היו יודעים בני האדם כמה תועלת וזכות זוכים בגלל שהם רוטפים אחרי החוטאים מחזירים אותם בתשובה, היו רוטפים אחריהם כמי שרוטפים אחרי חיים. עכשיו אומר הזוהר חילוק בין מי שנותן צדקה לעניים ובין מי שנותן בשביל להחזיר בתשובה. אני מזכה לבני אדם בכמה טובות, בכמה גנזים עליונים, אבל אינו כמי שמזכה את החוטאים. מה בין זה לזה? מי שמשתדל אחרי העניים ומשלים להם חיים לנפשם וגורם להם להתקיים, והוא זוכה בגללם לכמה טובות לעולם ההוא. ומי שמשתדל אחרי החוטאים הוא שלם יותר, הוא גורם לסיטרה אחרה של אלוהים אחרים לכפות אותה ושלא תשלוט, הוא מעביר אותה משלטון שלה. שמעתם? מעביר אותה את הסטרה הרם השלטון שלה, כי אין לה שליטה כבר על אותם אנשים שהוא חזיר, והוא גורם שיתעלה הקדוש ברוך הוא על כיסא כבודו, והוא עושה נפש אחרת לאותו חייו וזכאי חלקו. שמעתם? עושה נפש אחרת לאותו חייו, זאת אומרת חיית המתים ממש, הוא מוריד לו נפש אחרת לגמרי, כמו שבבר מצווה רגע לפני פטור מכל המצוות, רגע אחרי חייב כל המצוות. מה השתנה בין רגע לרגע? אז כתוב שיורדת לו נפש חדשה, ואז יש לו את היכולת להתמודד עם כל מה שצריך. גם מי שחוזר בתשובה זה אותו תהליך, זה ממש את הנפש אשר עשו, כמי שיצרו, כמי שילדו, כמי שבראו וכו'. על זה נאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתיו, יצרתיו, אף עשיתיו. גם פה זה כמו בורא אותו, יוצר אותו, עושה אותו, יולד אותו, בדיוק. אם ככה, כל אחד מאיתנו כל יום יש נפש כזאת חדשה, בגלל שכל יום אנחנו עושים לפי התוכן וחוזרים בתשובה, ובמידה ואנחנו כן חוזרים בתשובה. פה מדברים עכשיו שאתה לוקח את החוטאים שהם היו בצד של הסטרה אחרה, לא, בסדר, ואז אתה עושה להם נפש. כשאתה עושה נפילת אפיים אז אתה מתוודה ואתה נכנע לפני הקדוש ברוך הוא וכולי. הוא
בתשובה. יהי רצון. ואם חזרתי בתשובה, יש לי נפש חדשה. אתה מסלק מעליך את מה שנדבק. זה לא בחינה של בריאה מחדש. יש בן אדם שנדבק בו לכלוך והוא עושה ככה והוא מסיר אותו, יש בן אדם שהיה כולו לכלוך, כולו שחור, כולו מת, רשעים קרויים מתים, שהוא חזר בתשובה הוא נהיה חי, ואחרי שהוא נהיה חי גמור אז הוא תחיל תלכלך, אז הוא מנקה. אז יש הבדל בין מי שמוציאים אותו מהחושך לגמרי, מהסיטרה אחרה לגמרי וכו'. אתמול הייתי בכמה אירועים, אז באחד מהם זה היה כדורגלן באשקלון שהתחיל לחזור בתשובה מההרצאה, ואמרתי לו שאם הוא יתחתן מהר בעזרת השם אני אבוא לחתונה, וקיימתי את זה. אתמול הייתה חתונה. נסעתי לעוד חתונה בירושלים של יהודי יקר שהייתי לומד אותו פעם חברותה, והחתן נוחש לי תוך כדי ריקוד שהוא חזר בתשובה דרכי לפני שנים. אתה לא יודע מה אתה עושה אפילו, אבל אתה צריך להרביץ בלי הפסקה. אתה מחלק מיליונים, אתה עושה פעולות, אתה לא יודע איפה הריקושטים יוצאים, איפה הם נופלים, מה זה עושה. אבל רק מי שמשקיע נונסטופ בלי הפסקה יכול להביא תוצאות. אז רק רגע, יותר טוב להשקיע בהתחלה בקודש שהרב הזכיר, או יותר טוב לקנות בכסף הזה תקליטורים ולחלק? בכל דבר יש מעלה. בקידוש השם של 40 אלף איש שיסתכלו בזה מאות אלפים, וזה מעמד חריג שעוד לא היה עד היום, לא בכמות רק, באיכות ובעניין שבו, ואני עוד לא אומר הכל, אז ודאי שזה דבר נדיר שצריך לזכות בו. בשביל זה אני גם עושה אותו. אם זה לא היה דבר כזה, אז מה ישנה? אני כל פעם נותן הרצאות, אז הרצאות, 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 אז מה, עוד הרצאה עד גדולה, זה העניין. אלא יש פה עניין גדול מאוד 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 מאוד. ושאר הדברים שאנחנו עושים, כגון מניות, מניה של אנציקלופדיה, מניה של תקליטור, זה לזכות את כל עם ישראל ממש, לגמור את הסיפור, כמו שאומרים. כל המטרה זה לא לעשות זכויות, מצוות וזה. זה לקחת פרויקט את כל העם היהודי, להחזיר אותו בתשובה צ'יק צ'ק הכי מהר שאפשר. זה לחפש את העצות איך מביאים את עם ישראל לגמר. לא בקטן. עושה מצווה פה, מצווה שם, מצווה פה, מצווה שם, עושה שם, לא. איך עושים הכל, גומרים הכל, שלום. כמו בן אדם, יש לו תוכנית לקנות את כל הנכסים בעולם. הוא לא רוצה להיות עשיר. הוא רוצה שכל הנכסים בעולם יהיו שלו. זה בכלל מטרה אחרת ממה שאדם רוצה לקנות נכסים בשביל שיהיה לו פרנסה. הקדוש ברוך הוא רוצה שידע כל פעול כי אתה פעלתו, יבין כל ייצור, כל לא חלק. אז איך אתם עושים שזה יקרה? אתם אומרים ידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל ייצור ויאמר כל השם שם, יופי. ומה אתם עושים? עוזרים על זה עוד פעם בשנה הבאה. יש זמן, עד שנה הבאה נחזור על זה עוד פעם. ומה אתם עושים? שום דבר. מה? זה אמור ל... מה, הפסוק מדבר אלינו כאילו? כאילו אנחנו צריכים לעשות משהו? אז בן אדם שמבין את הפסוקים, מבין שהשם רוצה שכולם ידעו אותו, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשמע כל לשון. אז מה אתה עושה? אז צריך לקחת פרויקט. מה הפרויקט? להחזיר את כולם בתשובה. אז איך עושים את זה?
משכפלים את הדברים, מפרסמים את הדברים, מקליטים את הדברים, מדברים שידור חי, עושים שידור חוזר, מחלקים, מביאים, עושים בלגנים, בקיצור, מרימים את האמת, משפילים את השקר, מנפצים את הטלוויזיות, עושים ככה, עושים ככה. כל העשייה צריכה להיות ללא הפוגה, להביא למטרה. זה העבודה שצריך לעשות. עכשיו אני אראה לכם מה כתוב. היה יהודי אחד בצפת, שמש בית הכנסת, קראו לו הרב אלעזר הזיקרי, זכר צדיק לברכה, אדם קדוש, היה מקובל אלוקי, היה דרשן גדול, חיבר ספרים, אבל כשהוא היה שמש בית הכנסת אף אחד לא ידע מי זה. שמש בית כנסת, מכין תה, מסדר את הכיסאות, אף אחד לא ידע. פעם אחת הייתה הילולה, הילולה רבי שמעון בר יוחאי, והוא היה חי בתקופה של הארי הקדוש. שם היו שישה ימים שוהים מסביב לציון של רבי שמעון בר יוחאי, שישה ימים תלמידי חכמים, והיו לומדים סתרי תורה וכל הדברים סביב הציון של רבי שמעון בר יוחאי. וביום ההילולה היו רוקדים ושמחים סביב הציון. והארי הקדוש קם ורקד עם אדם שהיה תמיר קומה, אדם מאוד מכובד, נאה, היה רוקד איתו, והיה רוקד גם עם השמה של בית הכנסת. כל התלמידים לא הבינו איך זה יכול להיות שהרי הקדוש רוקד עם השמה של בית הכנסת. יש שם תלמידי חכמים עצומים, גאוני עולם, והוא רוקד עם השמה של בית הכנסת. כאילו מה ראה? מה ראה? אז אחרי זה שאלו אותו, אחרי שנגמר הכל, שאלו אותו, מה ראה כבודו? אמר להם, אתם שואלים למה אני רוקד איתו? אם רבי שמעון בר יוחאי רוקד איתו, אני לא ארקוד איתו? אז האדם התמיר הזה שהיה שם, זה היה רבי שמעון בר יוחאי בכבודו ובעצמו. אז ידעו את מעלתו שרבי אלעזר הזיקרי, אז הוא התגלה והתברר מי האיש. עכשיו אז הוא מספר בהקדמה לספרו בעל החרדים. אמר המחבר, ביות חברים מקשיבים אצל ציון רבי שמעון בר יוחאי, עוסקים באמרותיו, אמרות טהורות, כדרכנו פעמיים בשנה, מעת לעת ומפקידה לפקידה, שם ישבנו, גם בכינו, צעקנו במרירות ליבנו, ויתחו כמים שאגותינו בראותינו איך רבי שמעון בר יוחאי וחבריו בדורותם היו מצטערים ועוננים ובוכים על רוב פשענו
ואותם הצדיקים לא היו גרמה בנזיקין, הם לא היו גורמים לכל הנזקים. מקל וחומר לנו שאנחנו הגורמים שיש לנו לבכות ולהצטער כפליים. אז הוא אומר שהמנהג שלהם היה פעמיים בשנה לעלות לציון של רבי שמעון בר יוחאי, ושם היו קוראים. אתם יודעים שיש מצווה כשאתה נמצא אצל ציון של צדיק לקרוא ולומר דברים משמו, שאז שפתותיו דובבות בקבר, אתה עושה לו נחת רוח וממילא הוא יחזיר לך על זה. אז הוא אומר שהם היו באים לשמה ובוכים וצועקים במרירות נפשם וכו', ובפרט שהם היו רואים איך רבי שמעון בר יוחאי וחבריו היו מצטערים עוננים בוכים על רוב הפשעים שלא היו בגללם והם לא היו הגורמים. אז כל שכן אנחנו, אומר, שאנחנו הגורמים לנזקים ולכל הצרות, כמה אנחנו צריכים לצעוק ולבכות. אז הוא אומר, וזה לשון רבי שמעון בר יוחאי בתיקון השישי שלו, יש לו תיקונים, תיקון שישי הוא אומר ככה: וי לא לבני נשה, אוי להם לבני האדם, דקות שבריחו, אסור עמהם, אסור עמהם, הקדוש ברוך הוא איתנו בגלות, אסור איתנו במאסר. וי להם לבני האדם שהקדוש ברוך הוא אסור עמהם, ויתמר בה אין חבוש מתיר את עצמו מבית האסורים. אז הקדוש ברוך הוא כביכול אינו יכול להתיר את עצמו ממעשרו, ופורקנה דילה בשחרור שלו והחופש שלו והפדות שלו שהיא התשובה. התשובה יכולה לשחרר אותו, רק התשובה יכולה לשחרר אותו, התשובה של עם ישראל שהיא נקראת אמא עילה, היא תלויה בידם של ישראל. אם הם עושים תשובה הם משחררים את הקדוש ברוך הוא ממאסרו, ואז מה? כביכול אין ידיו אסורות, הוא יכול להעניק לעם ישראל את הגאולה עם כל ההבטחות. אז הוא אומר, תשחררו אותי, הכל אני נותן לכם, אבל כל זמן שאני אסור אני לא יכול לעשות כלום. למה? כתוב, צור ילדך תשי מתישין כוחו של מעלה. על ידי העבירות שאנחנו עושים, הסיטרה האחרה שם מקטרגת ואומרת, על פי דין אי אפשר לשחרר אותם, אי אפשר לתת להם. אתה בראת את העולם בדין, יש משפט, והם חייבים, הם לא זכאים. אין וטו, זה לא אמריקה, רוסיה וסין. אז אומרים לו, אז לכן כתוב, תנו עוז לאלוקים, תנו עוז, כביכול להוסיף כוח בפמליה של מעלה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, שובו אליי ואשובה אליכם. בישראל אומרים לו, השיבנו השם אליך ונשובה. מחלוקת. הוא אומר, שובו, ואנחנו אומרים, השיבנו. ובינתיים 2000 שנה אנחנו ממשיכים להגיד פסוקים, שובו והשיבנו. כי גם אנחנו כלואים. אנחנו לא כלואים. אנחנו אסורים, אסורים של יצרות. אנחנו לא אסורים, אנחנו משוחררים ומשחררים. אנחנו משוחררים ומשחררים.
צריך לרצות להיות כזה. תכף תשמע מה הוא אומר, רבי שמעון בר יוחאי, עליך. כן, מה אתה חושב שאתה יכול לדבר והוא לא יכול לדבר? אז הוא אומר, הכל תלוי בתשובה. אומר רבי שמעון, וייפן כובחו ויר כי אין איש. הקדוש ברוך הוא מחפש, מי מוכן להרים את הנטל? מי מוכן לשחרר אותי? מי מוכן? מסתכל פה דור, עוד דור, עוד דור, עוד דור, עוד דור. מי? ויפן כה וכה ויר כי אין איש. והוא מחפש הקדוש ברוך הוא, אם יש מישהו שיתעורר בתשובה לשבור את בית האסורים של עם ישראל. הרי אנחנו אסורים איתו ביחד. אז אם יש מישהו שמוכן לשבור את בית הסוהר הזה ולשחרר את עם ישראל, עד עוד הכתיב לאמור לאסורים צאו, ולאשר בחושך הגלו. איפה הוא? שואל הקדוש ברוך הוא, איפה? מייפן כובחו ביר כי אין איש, אלא לדרכו פנו בעסקי דילהון. כל אחד פונה לדרכו שלו, לעסקים שלו, באורחין דילהון, בדרכים שמתאימים להם. איש לביצעו מקצהו בבצע של העולם הזה, לירש את העולם הזה. כולם מתעסקים רק בשביל עצמם, עסקים שלהם, עניינים שלהם, כסף שלהם, לירש את העולם הזה. אתם שומעים? הוא אומר, והם אינם מאלה שנאמר בהם אנשי חיל יראה אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע. שמעתם? ואלה לא נאמר עליהם הפסוק הזה. יוצא מפה רבותיי, שכל התשובה, כל הגאולה, תלויה בתשובה. ויפן כובחו ויר כי אין איש. מה כתוב? במקום שאין אנשים יהיה איש. אז אני החלטתי להיות איש. איש זה אמנון יצחק שופר, או שליטה אם תרצו. אז החלטתי להיות איש, לשחרר את הקדוש ברוך הוא מהמאסר. אתם רוצים להצטרף אליי לשחרור? כולם רצו לשחרר את גלעד שליט, אבל לא שמעתי מי רוצה לשחרר את הקדוש ברוך הוא. כמה פעלו בשביל השחרור של גלעד שליט? פעם הפגנות, תהלוכות, צעדות, משאבים, הכל. שחרר את מי? את גלעד שליט. ולשחרר את הקדוש ברוך הוא, מי יכול להם בכלל? אני צריך לשחרר את הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא צריך אותי?
הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסור אתכם בגללכם, ואני רוצה להעניק לכם הכל, ואתם מונעים ממני. למה? כי אין לכם שכל. אם אין לכם שכל, תשחררו אותי, אני אשחרר אתכם. תדאגו לשחרר אותי. איך משחררים? בתשובה. הכל תלוי בתשובה. אין ישראל נגאלין אלא בתשובה. את מי זה מעניין בכלל? מה זה? זה צריך גדולי הדור, מי הרב חיים קניבסקי, הרב עובדיה. לא אומרים עוד תורה, עוד תורה, עוד תורה, אף אחד מהם לא אומר, תשמעו חבר'ה, בואו תעשו חצי יום, חצי יום. חצי יום תלמדו. אם היה דבר כזה... קודם כל אמרו. בטח שצריך לפעול וללכת ולצאת ולדבר והכל, אמרו. יש שם, כן? כשהם נותנים דרשה, אתה שומע, תוירה. נכון. אתה אומר, להחזיר בתשובה, תשמע. נכון. כי זה החובה של כל בן אדם, ללמוד תורה ולקיים מצוות, נכון. שוב גם, אתה רואים לעצמם. ו? ומהשיעור אני לומד שהחובה היא כל זה בתשובה. אז את הקושיה שלך היא קושיה. הקושיה שלך היא קושיה ידועה. היה שם מחבר. והם אמרו תוירה, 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 וזה נכון, תוירה, תוירה, והיה ישיבות שם ועבר. אבל היה אברהם אחד, ואברהם האחד עשה את האומה הישראלית ולא שם ועבר. מה לעשות? והחפץ חיים אומר את זה, שהם למדו לעצמם, ואברהם דאג ללמד את כל העולם. הבנת? יופי. כן. אנחנו באמת ללמד זכות העם ישראל. אנחנו נשאר בוקר וכן סיגים, והרב זיכר אותנו. שהקדוש ברוך הוא בידו, מה זה מלך אסור ברעיתים. הקדוש ברוך הוא אסור איתנו. הוא יכול את הכבלים ואת הכל שער הפוס ולהגיד לו, חנותו את אשר אחות, ולחנות את אשר אחר. כולם בגלות. המינוי של היצר הוא גבוה יותר ממה שאנחנו יכולים. אנחנו, מי כתבו? עד גיל 13 חיים עם זה, ועכשיו נותנים לו בגיל 13 את היצר טוב, יש לו בטן, ומה את המשוכה הזו לתפוס? בורא עולם, אנחנו מבקשים מהרגע מי זה, שבורא עולם ינסה, הוא מנסה ודאי, הוא רוצה שאנחנו נתעלה כמו תינוק שקופץ בו, נופל וקם, והוא מצליח לאחר כך ללכת שקם את עצמו. אבל אנחנו מבקשים מהרגע שהוא יצא אותנו, אנחנו נתעלה תינוקות. למה? כי אנחנו, יש לנו הרבה דברים מקטנו, ויום יום, בין לגדל לדיל, ועוד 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 דברים. ויצר רע הוא בתי, ונושא, שועל, ומבלבל. עד עכשיו הדרשה של יצר הרע הייתה יפה, מה אתה רוצה עכשיו? אני מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שיעשה את הפוס נגמר, נכון, קבעתי שבדין יהיה, הדין הוא עכשיו. עכשיו זה ההפטרה, זה כבר ההפטרה של יצר הרע. ויש מיסיציה, וכל הדברים האלה. עוד מעט יהיה מוסוף. עכשיו... כל הדרשות האלה אנחנו מכירים, אבל הדרשה הזאת אמר רבי שמעון בר יוחאי, והוא אמר שהקדוש ברוך הוא ממתין לנו. מה לעשות? עכשיו יושב פה רבי שמעון בר יוחאי נגיד, ואומר את הדרשה, לא אני, הוא אומר, אני לא אומר את בשמו, הוא בעצמו יושב ואומר. אז הייתם אומרים לו, מה? אבל ראשי הישיבות לא אמרו, ולא שמענו, ולא כתבו. אבל זה רבי שמעון אומר. ומה הוא אומר? שזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אז מה אתם רוצים ממני? תמיד מאשימים אותי, שכאילו אני נגד הזמרים, אני נגד זה, אני בסך הכל, בסך הכל משהו, אומר מה שכתוב, אתם לא רוצים, תקראו לבד. יש ציטטה. הרב, מה עם זה שהיצר רק מכניס, אנחנו מכניסים לו שכל מיני שמות, איך מסתדרים עם זה? מה, אל תפחד. הקדוש ברוך הוא שומר. אברהם נכנס לכבשן האש והשם הציל אותו. לא סתם הציל אותו, המלאך גבריאל רצה לרדת להציל אותו, השם אמר לו לא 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 לא, הוא יחיד בעולמו. שומע, הוא יחיד בעולמו. היו שם מעבר, אומר לא לא לא, הוא יחיד בעולמו, אין שם מעבר, הוא יחיד בעולמו, ואני יחיד בעולמי, ואין ראוי אלא שיחיד יציל את היחיד. שווה היה לקום היום בבוקר רק לשמוע את המשפט הזה.
אז זה, אתה רוצה להיות יחיד? בבקשה. למה אמרנו? שכחת מה רבנו בהי אמר, שגם אם תלמד את כל התורה ותקיים את כל המצוות, זה עשה מצוות כחול הים, אז קיבלת כבר שכר את העולם הזה בשופי מעבר ומעל לכל מה שמגיע לך, כי אתה לא יכול לשלם אפילו על טובה אחת מטובות הבורא עליך. אז איך תזכה לחיי העולם הבא בכלל? זה אומר רק אם תורה את החטאים בדרך, אם תתכוון אותם, תנהיג אותם ותוציא אותם ותחיה אותם. רבי יונתן אייבשיץ אומר שמי שמחזיר בתשובה מעלתו יותר גדולה מאליהו הנביא ואלישע הנביא. לא יכול להיות, נכון? למה לא יכול להיות? כל עם ישראל חי בזכות אליהו הנביא, בזכות פנחס. כן, בסימן שכל הזכויות שהצטברו לעם ישראל כולל החזרה בתשובה יש של אליהו. זהו. עכשיו, מה עשו אליהו ואלישע? כן, נחיו מתים. אומר רבי יונתן אייבשיץ שמי שמחזיר בתשובה מעלתו יותר, כיוון שהוא מחיה המתים בתחיית המתים האמיתית. הוא לא מחיה את הגוף, הוא מחיה את הנשמה. אתה יכול לשמוע? עכשיו אתה הצלת את גלעד שליט. נו, אז מה אתה חושב שמה הרווחת? כלום לא הרווחת. אפילו תודה לשם הם לא אמרו. וחיללו את השבת ישר. אבל אתה חיית המת. חיית המת. היה צריך ללכת לגהני גהנום. והוצאת אותו משם. ועלית אותו מסתרה אחרה. והבאת אותו להיכלות השם. והוא יחיה לנצח. במקום שהוא ימות לנצח. וישרף לנצח, הוא יחיה לנצח. אם יחיה את הגוף של בן אדם, היה מת בבית חולים, אתה באת וישכב עליו ויזורר עליו ועשה, והוא קם והלך הביתה. נו, אז הוא הלך הביתה, כמה הוא יחיה עוד? 70 שנה. ואחרי זה הוא מת. רגע, ואחרי זה הוא מת. שואל, ואחרי זה הוא מת? מת. עכשיו יכול להיות שהבן אדם הזה בעצמו בגין מעשיו לא יקום בתחיית המתים, אבל נגיד, אז אם הוא קם, הוא קם בזכות עצמו, לא בזכות תחיית המתים. אם אחד החיה אדם שהוא גוסס, החיה אותו, אם הוא יחיה עכשיו 70 שנה, אז אם הוא יעשה מצוות שיזכו אותו לקום בתחיית המתים הוא יקום, אבל אם לא יעלו הוא לא יקום. אז מי שחיה אותו ממיטתו לא פתר לו את הבעיה של תחיית המתים שתהיה. אבל אתה לא אופטימי. תודה. אבל מי שחיה את המת הזה שהוא רשע, לא אופציה. הוא הביא אותו לחיי העולם הבא. אבל בלי אופציה גם זה לא היה. זה פלפולי סרק. למה סרק? אליהו הנביא פנחס, אליהו פנחס, נכון? אם לא הוא, עם ישראל לא היה קיים היום. תגיד, מי דיבר עכשיו על אליהו הנביא כאליהו הנביא? דיברנו על המעלה של תחיית המתים. מי מחיה המתים אמיתי? תדמין מה זה תחיית המתים אמיתית? לחיות נשמה ולא לחיות גוף. אני דיברתי אליהו. גוף זה נגוף ונשמה זה לנצח. או שתתקלה לנצח או שתחיה לנצח. כן, לא משנה התוצאות, קודם כל על עצם המעשה. אז לכן צריך להבין, זאת מעלה אדירה. אבל אם אתה שם לדוגמה את אליהו הנביא מול אברהם אבינו, מי גדול? למה אברהם? מה? אבל הוא לא הציל את עם ישראל כמו אליהו שאתה אומר. מי לא הציל את עם ישראל? אברהם, הוא לא הציל. הוא לא היה עם ישראל. נכון, אבל הוא לא הציל את עם ישראל. אבל הוא הביא אותו שהציל את עם ישראל. הוא לא היה זה.
אני שואל, לא הצלה קובעת מה מעלה. הצלה זה זכות שאין דוגמה ואין דומה לה. שמעת מה מעלת המחזיר בתשובה? כן, שההורים לוקחים את אבא שלו. לא, לא, עזוב את אבא שלו. למה זאת? אתה שמעת שכתוב פה שהוא מעמיד את כל העולם עליונים ותחתונים? כן. אז זה מציל או לא מציל את כל העולם? נו, אז מה אתה רוצה? מה חסר לך עכשיו? זה מי שמביא את המציל לא נקרא משהו? מי זה מביא את המציל? מי זה מביא את המציל? מה, מי מביא את המציל? איזה מציל? מה אתה רוצה? שאלת מי יותר גדול, אברהם אבינו... נכון. תשימה שבלי אברהם אבינו לא היה לי עונה. לא, שאלנו על המעלה עכשיו. עכשיו אני לא מדבר על הפעולה, עכשיו על המעלה. זאת אומרת, אדם שמהפך את בני האדם והופך אותם, זה בחינה אלוקית. זה לברוא מחדש. זה לברוא מחדש. זה בריאה מחודשת. ואת הנפש שרעשו, אומרים חכמים זכרון לך, הם יאספו את כל חכמי העולם וירצו לתן נשמה בנמלה, יכולים או לא יכולים? לא יכולים. אז איך כתוב באברהם? ואת הנפש אשר עשו. וכי אפשר לעשות נפשות? אדם יכול לעשות נפשות? אומר כן, שמי שמגייר או מי שמחזיר אנשים בתשובה, כמי שבראו, כמי שילדו, כמי שעשהו, כמי שיצרו. הבנת? אז זה מעלה שהיא מעלה עליונה מאוד. קשה לאנשים לקלוט, כי זה לא מצוי ולא מדברים על זה ולא יודעים מזה גם. מה לעשות? מה לעשות? אבל מפה מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ממתין לנו בלבד. הוא אומר, תתירו אותי. עכשיו נגיד שבן אדם החליט לטפס למגדל איפה שהמלך שם אסור, ועושה כל תצדקה וכל מיני ניסיונות חדירה לתוך המגדל הזה בשביל לשחרר את המלך. ונגיד שהוא לא הצליח. לא הצליח. הוא הצליח לחסל כמה שומרים בדרך וזה פה ושם, אבל התכלס להגיע עד לחדר של המלך שחרר אותו לא הגיע. ברגע שהמלך השתחרר, מה תהיה מעלתו של האיש הזה שניסה להצילו? שווה להשתדל. אז זאת אומרת, אדם שלא עושה, תראה, אדם חכם מחפש את שורש העניין ומטפל בשורש העניין. אדם טיפש עושה עבודות סרק. יש אנשים, יש להם יבלית בגינה, וזה על חשבון התפוקה שניתן להוציא מהעצים ומה... אז הם כל פעם חותכים את היבלית, הם מקסחת דשא, עוברים כל פעם. אבל אם הם היו לוקחים חומצה מסמים, לא היה בליט יותר לעולם. טיפול אחד, וזהו, גמרנו יותר. כמו שהיום יש אנשים, היו עד היום תולשים שערות עם מדבקות וזה ופה ושם. היום יש לייזר. עושים לייזר, שלום, אין שערות אף פעם, שלום, נגמר הסיפור. זה נקרא טיפול שורש. יש בן אדם, חפש כל מיני עצות וזה פה ושם. חפש את השורש, את השורש, את השורש. יש אנשים רוצים להיות עשירים, קונים יעלומים, מוכרים יעלומים, קונים יעלומים, מוכרים יעלומים, קונים יעלומים, מוכרים יעלומים, מסתחרים, פעם עולה, פעם יורד, פעם עולה, פעם יורד. הם לא קוראים את השער, והם לא קוראים את השוק, והם לא קוראים שום דבר. הם, מה שיש, הם קונים, מוכרים, קונים, מוכרים, קונים, מוכרים, קונים, מוכרים. יש בן אדם יותר חכם, הלך וקנה מכרי יעלומים. הוא קובע עכשיו מה המחיר בשוק. לך לשורש לעניין, טפל בשורש, פתר את הכל. יש חוטאים, יש ככה, יש פה, יש שם, לא נגמר, 2000 שנה. מה השורש של כל הסיבות של הצרות והמצוקות והמלחמות שיש לנו?
שלא חוזרים בתשובה, תפל בשורש. תפל בשורש, יחזרו בתשובה, תשתדל לשחרר את הקדוש ברוך הוא, תפס על המגדל, אפילו שזה מגדל, וזה קשה, וזה תלול, וקשה מאוד, אבל תפס, תביא חבלים, תעשה קומבינות, קח מסוקים, תעשה מה שאתה רוצה. תפס, נסה, זה השורש. כל עבודה אחרת לא תביא לתוצאה, כי השורש זה מה שהמלך אסור. צריך לשחרר את המלך. איך משחררים? אומר בשמעון בן יוחאי, הכל תלוי בתשובה. אז תמציא שיטות, תפעל, תעשה הכל, איך להגדיל את התשובה בממדים אדירים בבת אחת בכל חלקי העם היהודי. תלמד שיטות, תפיץ שיטות, תעשה, תשקיע, הכל, הכל, כל מה שאתה רק יכול, בעת ובעונה אחת, לא שלב, עוד שלב, ביחד, הכל. שוברים טלוויזיות, עושים אצטדיון, עושים מניות, עושים ככה, נותנים הרצאות, עושים הכל ביחד, איכבו, תח, תיך, תח, תיך, בלי הפסקה. העיקר לעלות על המגדל, לאגוף אותו מכל הכיוונים, ולך תדע מאיפה זה יבוא. יש לי שאלה. הבנת? כן. כן. אני ביום יום מנסה לחשוב לחזיר אותך. תודה. משתדל. הבעיה היא, ואני אפילו רואה בזה סייעתא דשמיא. אבל הבעיה שלי זה שאני, לא, עד היום לא בא אליי אחד ואמר, תשמע, אם חזרתי בתשובה, ואני מנסה המון. אף אחד לא אומר לי, חזרתי לך בתשובה. שייתן לי, אחד בונה בית, רוצה לראות בית. כל יום נעשה, כל יום אתה בונה בחומה, ולא, וואלה, אתה לא רואה, זה כמו עוד הפרח. יגיע. עכשיו, חוץ מאשתי שאמרה שחזר בגלל שם, אף אחד לא חזור. מה עושים? ממשיכים, זה לא, אתה לא צריך לחכות לתוצאות, אתה צריך לעשות את הפעולה הנכונה. אתה צריך לעשות את הפעולה הנכונה, לא התוצאות, הפעולה הנכונה. לא התוצאות, פעולה נכונה. כל הזמן להשקיע, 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 אבל אתה עובד בקטן. למה? אתה עובד צריך בעבודה, עם אנשים שהם רחוקים מאוד מאוד, אתה עדיין לא מוכשר להשיב להם את הכל בכל מכל כל, אתה בינתיים יכול עוד אפילו להתקרר קצת באמונה וכו'. במקום שאתה תיכנס לארגון שופר שהוא יכול למנף את היכולות שלך ולהשתמש בך בשביל לנצל את כל הכוחות שיש בך למה שהוא מבין שיכול לעשות איתך, ואז תנפיק ותפיק מעצמך את המרב, אתה הולך ומנסה לעשות, אתה מבין, מה שענק יכול לעשות, אתה רוצה לעשות, אתה מבין, מול ענקים ממך, כי הם שולטים בכיפת העולם, אתה עובד אצלהם, הם הייטק, יש להם ג'ובות, הם חושבים שהם ברומו של עולם, ואתה עם זקן בא מבלבל להם את המוח, אתה נקרא אצלהם עבדקן, ואתה בא מבלבל את המוח עם שטויות וזה, מה אתה מבלבל את המוח? הם מנפנפים אותך, אבל אתה יכול לתקוף אותם. איך? אם היית מרסס את כל המבנה בדיסקים ומחלק ובחומר הסברה וזה, אי אפשר, הם היו נחשפים לזה, אבל לא אתה, אז אין להם את מי להאשים, אז הם קוראים את זה, אתה מבין, אבל זה בסדר, זה או שעובר או שלא עובר, או שהוא יגיד, אתה יודע מה, זה נראה לי נכון, זה לא נכון, זה או ייחס, ככה, מה שהוא רוצה. אבל כשאתה נמצא והם יודעים שאתה ואתה נחות בעיניהם, אז אתה לא תשפיע עליהם. אתה אומר, הרב, לתת לי לברוא בדיוק, בדיוק, זרקתי מיליונים מיליונים של דיסקים וקלטות ווידאו, מיליונים, וזה הביא מאות אלפים של יהודים. למה? כי אף אחד לא אמר לו מה לעשות, הוא לבד התעורר. זהו. אני בזמנו רציתי לעשות מכונות, התחלתי כבר מכונות שאתה יכול להוציא מהם כמו קולה וסיגריות והכל, מכונות לשים להם ברמת השרון. למה? כי זה מכובד, זה מתאים להם, אתה מבין? בא צ'יק, לוחד, טרנק, לוקח את החומר, הולך, אף אחד לא יודע, לא רואה. מה? העלויות היו והשינוע וכל הדברים היה לא משתלם בסופו של דבר. כן, כל מיני דברים היו לנו, כבר עשינו, לא היה כמעט דבר שפסחנו עליו. כשעשינו את הדיסק און קי, כן? את השחרורון.
אנשים חטפו גם לשימוש אישי, גם יש לו בפנים את הכל. אני ראיתי באדם כזה, הוא מראה לי את הצמיד שיש לו על היד, הדיסק מקי הזה, הוא אומר לי גם, אני צמוד לדבר הזה, שיעורים, גם בקצה השני שאין שם שיעורים, אין ימין והכל, צמוד לזה שומע את זה, קנה סכום, לא יודע, ואז הוא סמלי, לא חסף לו, צמוד לזה. לא חסר רעיונות, אבל צריך להפיץ אותם בכמויות, וכמה שמצטרפים יותר לארגון שופר לעשות, ככה אפשר לשחרר את הקדוש ברוך הוא ממעשרו, וממילא הוא ישחרר אותנו. זה לא פעולה שלנו, זה חובה של כל העם. רק בינתיים השם ויפן כה וכה וייר כי אין איש. אז בשביל זה אנחנו תקועים. אז במקום שאין אנשים יהיה איש, כל אחד יכול להחליט שהוא רוצה להיות איש, והוא יכול לעשות מה שצריך, ואם לא, יתחבר לאיש, ועל ידי זה יכול לעשות למען כבוד השם את מרם. ואז מה יהיה לו בסוף גם? מה יהיה לו בסוף גם? כן, אבל מה יהיה לו בסוף גם? מה יהיה לו בסוף גם? בשביל מה למדנו את כל זה? מה יהיה לו בסוף? עולם הבא! אין הבטחה לעולם הבא, רק למי שמחזיר בתשובה. הבטחה גמורה, 100%, 100%, זה רק מי שמחזיר בתשובה. עכשיו הבנתם את רבנו בחי או לא? ויש כאלה מאמרים בלי סוף. אם היינו מדברים רק בנושא זיכוי הרבים, לא היינו גומרים. אבל זה זוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, בעל החרדים, רבנו בחיה, זה מה שצריך לעשות. להחזיר את עם ישראל בתשובה בכמה שיותר מהר. כי אנחנו לא במצב. פנו כבר לרבנים הראשיים שידונו בשאלה של קבורה המונית. כי ברגע שיהיה טילים יכולים למות אלפים ועשרות אלפים, אז מה הדין? מה הדין? אז איך לדון? ימותו כמויות, אי אפשר באמצע מלחמה לעשות טקסי לוויות והכל כי נופלים טילים. אז מה יהיה אם זה יהיה רצוף, יהיו אלפים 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 של טילים ויפגעו? אז האם לקבור אותם בינתיים בקבר ציבורי מה שנקרא, ואחר כך להעביר את המתים, או שלא, או שלשים אותם בחדרי קירור עד ש... אז עוד לא אמרו תשובה. למה? כי יש בעיה של הלנת המת, יש בעיה של כבוד המת, לא להשהות את המת מקבורה, לא לבזות את המת. שאלות. אבל מה פתאום צומחת עכשיו השאלה? כי אנחנו קרובים מאוד להחלטה לתקוף. יש החלטה, אבל רק העיתוי. יש החלטה, רק העיתוי. ואנחנו קרובים מאוד בפתחה של מלחמה. אז לפחות כל אחד שמחליט שהוא נכנס לארגון שופר ומחליט אני רוצה לחלץ את הקדוש ברוך הוא ממעשרו, זה כבר הגנה על כל מי שנכנס לתוך פרויקט ההצלה הלאומי. אז איך עושים את זה? להציל את עם ישראל. מי מוכן לעזור? אז כל מי שרוצה לעזור לשופר בכל דרך שהיא ירשם אצל יריב, ניתן לכם משימות, ובעזרת השם יתברך נתקוף את היעד ונקווה שנכבוש אותו בהצלחה מהר. יום טוב, אבל לרשם קודם. שאלה של ספרדי, אם מותר להם להתחתן בין השמיני לתשיעי.